זה פעם ראשונה שאני משיק ספר, אז לא ידעתי מה להגיד. אז חשבתי אולי לדבר על הספר, אבל אז הבנתי שלא תקנו את הספר, אם אני אדבר עליו. אין לי תמלוגים, אבל בכל זאת אני אשמח אם יקנו את הספר, אז אני לא אדבר על תוכן הספר, אני אדבר על כל מיני דברים שקראו לי במהלך כתיבת הספר, בעיות מתודולוגיות, זה נשמע משעמם, אני מודה, למה כתבתי, והמון שאלות שאנשים שואלים אותי על הספר, ואני רוצה לפתור את חלק מהשאלות האלה כבר עכשיו. אז מרק בלוך, היסטוריון יהודי צרפתי, נרצח בשואה, כותב על מה זה להיות היסטוריון, והוא מדבר על ההיסטוריון, הקושי לכתוב על מה שהיה פעם, ולהבין את ההיסטוריה. והרבה שאלו אותי למה כתבת את הספר הזה. כלומר, למה השקעת במחקר הזה? דרך אגב, זה היה יוזמה שלי. אני לוקח קיבלתי גיבוי לרעיון, אבל אני באתי מהיוזמה הזאת. אז התשובה, למה כתבתי את הספר תמונה בתמונה הזאת? אז הייתי גם גבוה. זה אני כאן עובד. כן, הבולט. שמו אותי ליד אחד, לא יודע למה, אבל צהל במיטבו. אני לא זוכר אפילו אם זה סוף טירונות או השבעה גולני, גדוד 13 בצומת גולני, או נובמבר 4 או מרץ, תלוי אם זה ההשבעה או הקומטה. למה אני שם את התמונה הזאת? כי כתבתי את הספר הזה, כי זה הדור שלי. הדור של שנות ה-90, האנשים האלה. בתמונה הזאת לא מופיעים שני אנשים, אחד שנהרג בסלוקי, אחר שנהרג כמה שבועות אחרי זה ממטען, שכן ברחוב שנפל, נהרג באסון נגמ"ש עם החשמל במוצב טייבה. הדור שלי זה דור שאיכשהו כולם קשורים באיזושהי צורה לתקופה ההיא. והרגשתי צורך לספר את הסיפור הזה. האנשים שנלחמו שם לא הבינו עד הסוף למה הם עשו את זה, מה היה שם. תמיד כשהיינו נפגשים עם החבר'ה זה היה, הייתי במבצע ההוא, החלפתי אותך בקו, כאילו הכל זה אנקדוטות, מיקרו-טקטיות אישיות. אבל רגע, מה עשינו שם? זה לא העסיק אף אחד. אז פה אני בן 18, וכשגדלתי אמרתי, אני רוצה לספר את הסיפור, שאנחנו נבין מה עשינו שם. זה מאוד חשוב לנו, לדור הזה. כמו שדור יום כיפור רצה להוציא לעצמו. סיבה נוספת שכתבתי את הסיפור, ראיתם את השקף של אלי שעבר מהר. המפקדים של היום, האישיות שלהם לפי דעתי עוצבה בלחימה באזור הביטחון. מדרגת תעל ומעלה, בנג'ו לא פה, אבל מתעל ומעלה בצורה ודאית. זה מה שייצב אותם. אם הדור של 82 זה 73, הדור של היום זה הדור הזה שנלחם באזור הביטחון. אם נבין את אזור הביטחון ואת מה שהיה שם, אולי גם נוכל להבין את המפקדים שלנו, איך הם חושבים. סיבה שלישית שנגעתי בנושא הזה, זה הבעיות של אז, שהן היו קטנות, הן היום פתאום נהיו לנו גדולות. הנושא של התמ"ס, איך מתמודדים עם תמ"ס, מה עושים, ענישה, לא ענישה, אפשר, מבצעים מיוחדים יכולים להפסיק, צריך שליטה בשטח. אז זה היה קטן, היום זה נהיה גדול, זה נולד אז. בעיית התמרון, כל מה שמדברים היום, תמרון הקרקעי, כן תמרון, לא תמרון, ניב מדובר, המבצע הזה שטנקים נופלים שם, אני לא שרנר, שיפוע הצעד, שילוב של כוחות לא אורגניים, פעם האחרונה שצה"ל עושה מבצע משוריין גדול בלבנון, חוץ ממה שיקרה ב-2006, לא מדברים על זה, אבל התמרון הקרקעי הבא שלו זה מתחיל אז. אז הרמטכ"ל, ליבקין שחק, אתם יכולים לקרוא בספר, מדבר על זה. זוכרים מה היה אז? אני לא רוצה את זה עוד פעם. ולכן הרגשתי שיש כאן סיפור שיכול להשפיע היום על צה"ל איך שהוא חושב, וסיפור שצריך לספר, כי בכל זאת זה דור שמגיע לו לספר את הסיפור. ואז שואלים את השאלה הבאה, למה 93-98? יהיה לנו הרבה פילים בסיפור פה. אז למה לא את כל התקופה? 85 עד 2000. אז א' זה נכון, יש את דוד טל מ-85 עד 93, ואמרתי בוא נשען עליו, נמשיך הלאה, ואחר כך נעשה את המקצה שיפורים שצריך לעשות, כי אתם יודעים איך אוכלים פיל, ביס. בתקופה כל כך גדולה, כל כך ארוכה, שהיא בעצם 18 שנים, כי להתעלם מ-82-85 זו טעות, אי אפשר לבלוע את הכל במכה, לכן אמרתי נעשה את זה ביס. ואז באה השאלה הבאה, למה עצרת ב-98? אז לתפיסתי, לדעתי, מ-98 מתחיל שעון החול של הנסיגה, זה כבר מתחיל להיות סיפור קצת אחר, ואם אתה רוצה להספיק לעשות מחקר, 5 שנים זה הרבה, תסיים את זה, תמשיך לביס הבא של הפיל, כי מ-98 אני מפסיק שאמירם ואמנון ליבקין שחק מתחלפים, מופז נכנס לתפקיד הרמטכ"ל, אשכנזי, תפקיד מפקד פצ"ן, הם לא יודעים, אבל הספירה לאחור התחילה, ולכן זה מין סיפור אחר שמתחיל ב-97-98, הספירה לאחור. אז למה 93-98 זה התירוץ שלי? יכול להיות שטעיתי, אבל זה הסיפור שאני רואה אותו.
עכשיו קצת ביקורת עצמית, הספר יצא, אז אני יכול להלקות את עצמי, מה חסר לי בספר? מי שיקרא ישים לב, חסר לי מאוד הצד השני. מה חיזבאללה חושב? האם המהלכים של חיזבאללה הם באמת מתוכננים? הם מבינים את זה, או שהם מנסים ורואים שזה מצליח? למשל, השאלה שאם אני אפגוש את רמ"ח היסטוריה או חוקר היסטוריה של חיזבאללה אי פעם בכנס, יש לי שאלה, למה רק אחרי שמחסלים את מוסאווי אתם מבינים שנשק התמ"ס יעיל מול החברה הישראלית? אין לי הסבר לזה. עד 92 הם לא משתמשים בתמ"ס כמעט. אחרי מוסאווי הם יורים הרבה תמ"ס, הם רואים שלצה"ל אין תגובה, מדינת ישראל נכנסת לפאניקה, וזה הופך להיות נשק לא טקטי, הם לא משתמשים בתמ"ס להרוג יהודים. זה נשק אסטרטגי לנטרל את חופש הפעולה של צה"ל. הם יורים תמ"ס כשאנחנו משתמשים במסוק בשטח בנוי, לחיסון בכירים, יש להם שימוש מאוד, מאוד מושכל בזה. ואין לי הסבר למה הם לא עושים את זה. אין לי הסבר גם לעקומת הלמידה שלהם, איך הם לומדים לעשות דברים. גם כשאני רואה את מסמכי אמן, ברור לי שזה לא שיקוף של חיזבאללה, זה הערכת אמן את חיזבאללה, לרוב היא לא פוגעת בול. אז חסר לי הצד השני, יש ספרים שהם כתבו, אבל אני עם קאסם, אני לא סומך ב100%. עוד דבר שחסר לי מאוד, זה שני אנשים שהם הדומיננטים מאוד בתפיסה של אזור הביטחון, זה ליבקין שחק, זיכרונו לברכה, ויצחק רבין. נתחיל ברבין. רבין בעצם הוא ההוגה של הרעיון 85, ועשיתי גרף, אני רואה שרק בתקופות מאוד קטנות הוא לא נמצא. כלומר, אחרי רצח רבין הוא לא נמצא, אחרי הרצח סיבות ברורות, אבל הוא המוח הפעיל מאחורי הרעיון הזה, ועוד פעם, לראיין אותו על מה הוא חשב, האם הוא התכוון שזה מה שיקרה, זה יכול להיות רעיון מרתק. אמנון ליבקין שחק, הייתי שמח אם הייתי יכול לראיין אותו, להבין למה הוא התנגד לנסיגה החד צדדית. למה? מה עבר לו? כי הטיעונים שהשמיעו לו אמירם ולא רק אחרים, היו טיעונים מאוד חזקים, להבין את הגישה שלו. עוד פעם, שני דברים שחסרים בספר, חיפשתי דרך למלא אותם ולא הצלחתי. עכשיו שקף שהוא קצת מפחיד, אבל אני מקווה שנסתדר איתו רגע. הקושי הכי גדול שלי בספר הזה היה להתמודד עם השילוב של הרמות ותקופת הזמן. ואני מנסה להסביר אותו בשקף הזה. כשכותבים על מלחמות, בדרך כלל מלחמה היא קצרה. יום כיפור זה חודש, 6 ימים. מלחמת העצמאות היא חריגה מהבחינה הזאת. פה אני כתבתי על 5 שנים, זה המון. כשמדברים על מלחמה, בדרך כלל יש ספר כמו שמעון גולן, שמדבר על הדרג המדיני, מטכ"ל, קצת פיקוד וזהו זה. יש ספרים שמדברים על החטיבה, מדברים על הגדוד, ויש ספרים שמדברים על הקרב. שהקרב בדרך כלל מדובר על פלוגה ומעלה, לא מדברים על פחות מזה. באזור הביטחון, ב5 שנים האלה יש התקלויות, אין קרב סדור. כמעט שלא תמצאו, זה התקלות של כוח של הנשיא, זה 12 חיילים, 20 חיילים גג עם מעטפת מסביב, התקלות שנמשכת דקות, בין דקות לכמה שעות, אין יותר מזה, זהו, זה נגמר. ואני צריך לחבר בין ההתקלות הזאת לבין תהליכים שקורים במטכ"ל ובדרג המדיני, ואיכשהו לחבר את הסיפור הזה ביחד, כשזה נמשך לי על 5 שנים. מאוד מייגע, המון cut and paste, תודה לביל גייטס על וורד ולא על מכונות כתיבה, כי הייתי צריך לגזור ולהדביק כל הזמן. התוצאה היא מה שאתם רואים, אבל הפתרון שלי היה פשוט לאחד דברים, לא ללכת דיון או אירוע, אלא לנסות לקבץ את זה לתקופות משמעותיות. למשל, האירוע בעיכול הבאז, יוני 96 לפי דעתי, פלחה נחל, נתקל ממש צמוד לדעת, אירוע לא טוב לצה"ל, ואני מבין שזה, הוא משפיע שבועות וחודשים קדימה, לכן אני לא יכול להתייחס לאירוע הזה כהתקלות, אלא זה אירוע שלם. האירוע שאמירם דיבר עליו, הנגמ"ש באישי, הכוח מדוד 51, שהמ"פ היה אוחנה, יוסי אוחנה. זה אירוע האירוע הוא, כמו שאמירם תיאר, היה התקלות ראשונה בדרך לאישי, אחרי זה הוציאו כוחות למערבים כדי לתפוס את החוליית חיזבאללה שעשתה את זה. המ"פ החליט שהמטרה היא לתפוס את החוליה הזאת, הוציא נגמ"ש בלי גחון, פלטת גחון, רצה הגורל והם עלו שם על מטען. עכשיו, הוויכוח בעקבות אירוע, עוד פעם, אירוע מיקרו-טקטי קטן, אין כאן הרבה, הוא אירוע שמצית ומשקף לך המון דברים. יש שם ויכוח עקרוני בין מפקדים שאומרים, רגע, המ"פ עמד בהוראות שלנו, לא יוצאים נגמ"ש כך, לא יוצאים ככה,
לבין הגישה שאמירה מנסה באותה תקופה להכניס לפיקוד, שאומר, יוזמה, אנחנו יודעים שיש פה חוליה שמסתובבת, צריך לתפוס אותה. ופתאום אני מבין שההתקלות הזאת, הקטנה, באמת, אירוע, במלחמת יום כיפור לא סופרים את זה, זה יהיה במשפט אולי הכי קטן, האירוע הקטן הזה הוא פתאום מציף את כל הוויכוחים שיש בשרשרת הפיקוד לגבי איך נלחם באזור הביטחון, ולכן עשיתי מין שילוב כזה של אני רץ כרונולוגית, אבל זה תקופות, ואני מנסה ללקט את האירועים הדרמטיים. למשל, אסון המסוקים הוא אירוע של בטיחות, אנחנו מדברים על זה, תקלת בטיחות של חיל האוויר, לא אירוע מסובך, אבל הוא מצית המון דיונים והמון ויכוחים, ולכן אני מתייחס אליו ככה. זה הדרך שלי הייתה להתמודד עם השילוב הזה, לנסות לעשות בין כל הרמות האלה, בין ההתקלות, כי ההתקלות משפיעה על הרמה האסטרטגית מאוד, ולהפך, ולפעמים הרמה למעלה משפיעה על הרמה למטה. ואמרתי שיהיו כאן כמה פילים, אז יש פיל גדול בחדר, שבשנה וחצי האחרונות, זה מה שאתם מדברים איתו, וזה, האם זה היה מצד האיוולת? עכשיו אמרו לי שבשקת ספר אתה יכול קצת לשחרר ולהגיד מה אתה חושב. אז סרטים שראיתי, הרבה דברים שהפייסבוק וזה, תחושה של מצד איוולת מתמשך, 18 שנה בוץ הלבנוני. עכשיו אני לא חקרתי את כל ה-18 שנה, אבל יצא לי לעבור על הרבה דברים, ואני פתאום נכנסתי למחקר, בוא נגיד ככה, בן 18 שאומר מה זרקו אותנו ועוד עודדו אותנו להילחם בלבנון, כולם רצו להילחם בלבנון. אני מודה, לא יצא לי, הייתי בעזה, אבל זה היה החלום של כולם. ונכנסתי כמצד האיוולת, והיום אני מבין שזה משפט ממש שגוי להשתמש בו. זה 18 שנה, לא יכול להיות ש18 שנה יש מצד איוולת. זה לא יסתדר לי. אנשים נבונים וחכמים, זה לא סתם. וכמו שאלי הציג, הוא כבר זרק את הקלפים, אז אני יכול רק לאסוף אותם עכשיו, האיום של חדירות ליישובים בצפון היה אמיתי. יש ליל הגלשונים. יש עוצרים חוליות ממש על הגדר מאמצע שנות ה-80 ועד 92-93. המחיר שאנחנו משלמים הוא מחיר מאוד קטן. פחות זה 7-8 חיילים הרוגים. כל חייל זה עולם ומלואו, אבל זה עדיף מגן ילדים במשגב, בית ספר במעלות. אז להגיד מצד איוולת על 7 שנים הראשונות, לא מדויק. עכשיו, ב-93-94 יש תקווה שהרעיונות האלה שאמירה מדבר יצליחו. באמת מנסים, משקיעים הרבה באמל"ח, בשינוי טקטי, אגוז זה רק דוגמה, אבל בספר אתם יכולים לראות, המערבים נהיים הרבה יותר ארוכים. אמירה לא דיבר על זה, אבל הוא אמר, רגע, רוב הכוח נפגע לנו בדרך למערב או מהמערב. אז בואו נעשה מערב לא של 24 או לא 48, נעשה 72-98 שעות. בואו נראה איך עושים את זה. ונצמצם את זמן ההיפגעות שלנו, וזה מצליח. אז זה גם לא איוולת, מנסים לעשות דברים. ויש משא ומתן מדיני עם סוריה, אלי נגע בזה, זה נורא בולט. עד 95-96, אתם יכולים לראות בספר, אהוד ברק, שהוא מעורב במשא ומתן, הוא רומז לכולם בין המשפטים, תשמעו, זה נגמר אוטוטו, תחזיקו מעמד, תנשכו שפתיים, נחזיק מעמד, יהיה הסדר ונצא. זה לא מצד איוולת, כאילו, הם בטוחים שיהיה הסכם, זה שאמיר מחולק על הערכתם, אבל ראש אמ"ן, אורי שגיא חושב שיהיה הסכם, ברק ורבין, רבין מתכוון בכלל ללכת לערוץ הסורי, לא לערוץ של אוסלו. אז אם אנחנו מתקדמים בזמן, הגעתי כבר ל-96, זה לא מצד איוולת. ואז נשאר לי 4 שנים האחרונות האלה, של 96 של 2000, מה קורה לנו שם? כאילו, ולפי דעתי כאן הנושא הפסיכולוגי הוא נורא בולט. מעלות יושב לכולם בראש, משגבם, אביבים, נורא חוששים מזה. אבל להפתעתי, בצבא מעיזים לדבר על נסיגה. עכשיו זה לא רק אמירם, זה גיורא איילנד רח"ט מבצעים, זה שי אביטל הרמ"ט, שלמה ברום רח"ט אסטרטגי, אמנון ליפקין שחק מעודד את השיח הזה. שזה נשמע, כאילו היינו מצאים שהצבא יהיה דווקא המאובן, לא, מדברים על זה. עושים משחק מלחמה שאמירם יוזם בצורה מאוד מתוחכמת, אבל לא יותר איך, שאמור להיות על משהו אחד, אבל הופך להיות לדיון על נסיגה. יש שיח על זה. עכשיו, אמנון ליפקין שחק שומע את הדעות השונות ומציף אותם כלפי מעלה לדרג המדיני. זה גם לא מובן מאליו, שהרמטכ"ל שחולק על דעתו של הכפופים, נותן לכפופים להגיע לדרג המדיני. המקום המאובן שאני מגלה זה דווקא הדרג המדיני. איציק מרדכי כשר ביטחון אוסר בכלל לעלות על הדעת אפשרות של לדבר על זה, כי זה יפגע במורל של צד"ל ועוד דברים כאלה,
בכלל לא מעיזים לדבר על זה, על נסיגה בהסכם אולי, דברים כאלה. דווקא גיליתי הפוך, שמצעד האיוולת, אם הוא קיים רק מ-96-7, אז אפשר להבין שאנחנו כאן נמצאים באיזושהי בעיה שהשהות באזור הביטחון לא עוזר לנו, אבל פתאום הבנתי שהמצעד האיוולת בצה"ל יחסית הוא הרבה פחות חמור מאשר בדרגים למעלה, שאפילו לא מעיזים לדבר על הדבר הזה. אז נגעתי בפיל שהיה בחדר, ועוד פיל. ומה שעוד בולט בדיון הזה על הנסיגה זה דווקא המודיעין. המודיעין הוא האלרמיסט הבולט בדיונים ומטריע, אולי זה תפקידו, אבל רואים שהוא יחסית מצליח לבלום את הדיון הזה עד שיבוא ברק ויגיד להם תצאו מהחדר כי אני המעריך של עצמי, ויכול להיות שזה מה ששובר את הנושא הזה. אז זהו, קצר על העניין נראה לי. אז קצת על הספר, למה כתבתי, אני מקווה שמי שיקרא ייהנה או ישכיל, ותודה עוד פעם לכולם.